מסתכלת על הדר, כן? קצת הכיסא סובבי לכיוון הדר. כן. בסדר? כן. טוב, אז שמי אילנה בראודה. אני חברת קיבוץ כפר עזה. אנחנו ביום יום שבת, בעצם אחרי יום שישי שבילינו את החג עם כל המשפחה. נפרדנו מהם, במקרה לא בכפר עזה, אבל חזרנו הביתה ביום שישי בערב. ויום שבת בבוקר, אני בדרך כלל אדם שקמה מוקדם, יוצאת לטייל עם הכלב. 6:15 יצאתי עם ג'ולו, הכלב שלנו. והבית שלנו ממש על הגדר, גרים בהרחבה קהילתית. ושמעתי רשרושים ורעשים של משהו כמו דומה לדריכה על קוצים. אז קצת הבהיל אותי, חזרתי הביתה. ואיך שנכנסתי הביתה היה צבע אדום. ונכנסנו לממ"ד, חגי ואני, חגי הוא הבעל שלי. וזהו, כמו בשגרה, צבע אדום, מחכים 5-10 דקות, יוצאים מהממ"ד. הלכתי להכין לי קפה במטבח. חלון המטבח שלנו הוא מול השביל הראשי של ההרחבה שלנו. וראיתי אנשים רצים בשביל הזה, אבל לא הבנתי מה זה. רצים עם נשקים, אבל לא... חשבתי שזה צבא, לא העליתי על דעתי שזה משהו אחר. הכל תוך כדי הצבע האדום? לא, הצבע האדום היה... רגע, כן. זה דווקא רעש טוב, לא? זה פשוט יפריע לך. יהיה לך את הקיבוץ, זאת אומרת. כן, אנחנו רגילים לרעשים האלה. כשיש צבע אדום, אנחנו יוצאים מהממ"ד וחוזרים לשגרה. וכמו שאמרתי, יצאנו מהממ"ד, הלכתי להכין כוס קפה, פתחתי את התריס של החלון המטבח, שהוא מול השביל הראשי של השכונה שלנו, שזה 9 בתים מצד ימין, 9 בתים מצד שמאל, זה שביל הרחבה שנבנתה לפני 25 שנה, גרים שם 25 שנה. וכמו שאמרתי, ראיתי אנשים רצים, אבל לא הבחנתי מי הם, חיילים, מחבלים, באמת לא התעמקתי בזה בכלל. אבל כשהם הגיעו לסוף הרחוב, שמענו יריות, אבל ממש בצרורות מטורפות, זאת אומרת, משהו יוצא דופן. ואז חגי אמר לי, משהו פה לא בסדר, זה לא יכול להיות, אנחנו בדרך כלל שומעים יריות, אבל משהו עמום כזה מעזה, לא תמיד, לא קרוב כזה. וחגי אמר לי שמשהו לא טוב מתרחש, שבוא ניכנס לממ"ד, אבל נזכרתי שכשיצאתי עם הכלב, שאחותו של חגי גרה לידינו, וראיתי את ניר, בעלה, יוצא לריצה. ואז בדקה שאמרתי את זה, אז ניר התקשר אלינו להגיד שירות לבד בבית שיורים עליו. ושמשהו לא טוב קורה, שיש חדירה של מחבלים, ושהוא נמצא בשדה, הוא מסתתר שם במטע הבננות שבין מפלסים לכפר עזה, ושנלך מהר לראות מה קורה עם רות. ובאמת אני נכנסתי לממ"ד וחגי הלך להביא אותה. בשנייה הזאת היה בום מטורף בבית של רות, אחות של חגי. זה היה ממש בדקה שחגי נכנס לשם, ובמזל גדול הם הצליחו לצאת מהבית ולהגיע אלינו לבית שלנו.
ונכנסנו שלושתנו לממ"ד. בלי היערכות קודמת, לא היה לנו, לא נערכנו עם מים ואוכל ותאורת חירום, מה שבדרך כלל צריך לעשות, אבל לא היינו שם. אתם נכנסים בלי כלום. בלי כלום. ומתחילים דרך וואטסאפים לראות מה קורה. אנחנו מגלים שהוואטסאפ שבדרך כלל, שיש לנו מערכת מאוד מאוד רצינית בקיבוץ של צחי והיערכות לחירום, ובדקה שמשהו קורה אנחנו מקבלים גם מהרבש"ץ וגם מהאחראית על התקשורת בקיבוץ, שהיא בעצם מדברת את תמונת המצב ומספרת לנו מה קורה, ולא קיבלנו שום הודעה, לא מהרבש"ץ ולא מהדוברת, מדורית שהיא הייתה אחראית בצחי לדבר ולספר, או להגיד עכשיו יש אירוע כזה וכזה, נא להיכנס לממ"ד, עכשיו אפשר לצאת מהממ"ד. כלום, שום דבר. נתק מוחלט. ואז התקשרנו לחבר שאנחנו בתוך הקיבוץ, שאנחנו מכירים, והוא אומר שכבר דיווח לנו שאופיר, גם חבר טוב שלנו שהוא ראש המועצה, נהרג, ושכל כיתת הכוננות כמעט חוסלה, ושדורית ובעלה נרצחו בבית. והתחלנו להבין שהמצב מאוד מאוד קשה. והתחילו להיות יריות בצרורות בחוץ בצורה מטורפת באזור איפה שאנחנו גרים. ויש לנו וואטסאפ שנקרא נאות דשא, שזה של 40 המשפחות שנמצאות. הוואטסאפ הזה הוקם כשבאנו לכפר עזה לפני המון שנים, ולא תמיד הוא פעיל, אבל החלטנו להפעיל אותו ולהתחיל לשאול מה קורה. כי לא היה לנו תקשורת עם כלל האוכלוסייה, בגלל שדורית בעצם כבר נרצחה. ופתאום התחילו להגיע וואטסאפים מהשכונה שבה אני גרה, מבית מספר 1, שחדרו אליהם הביתה ושהם מנסים לפתוח את הדלת של הממ"ד, ותצילו אותן. אני מדברת על וואטסאפים כתובים, לא הקלטות. הם כותבים פשוט, נכנסו אלינו, תצילו אותנו, הם יורים בשקט. ואנחנו שואלים, מה שלומכם, מה קורה, דממת אלחוט. וככה זה היה עם עוד 3 משפחות באזור שבו אנחנו, בוואטסאפ הזה שנקרא נאות דשא. ומשפחה מבית מספר 1, היה ברור לנו שהם נרצחו, שזה יגאל וסינדי פלש. ואחר כך היה ברור לנו שגם אורלי ודוד שוורצמן נרצחו. והבנו שגם ניסו לחדור לעוד בית לידינו, ממש שכנים שלנו. וכל הזמן יריות, ובצורה מטורפת ופחד, פשוט פחד אימים. אי אפשר לדמיין את זה אפילו. יושבים בממ"ד, מקובצים, ועוד שנייה זה יגיע אלינו, ועוד רגע הם יהיו פה. למזלנו, הם לא הצליחו להיכנס לבית שלנו, וזה, אני תמיד אומרת כאילו חגי ואני מדברים על זה עכשיו, תמיד משחזרים למה ואיך זה קרה, אז אני יכולה להגיד שזה יכול להיות שזה נס גדול, כן? אבל גם אני יכולה להגיד שלפני 10 שנים בעמוד ענן, באירוע של עמוד ענן, הבית שלנו חטף טיל ישיר והתרסק לגמרי. והצלחנו לשקם את עצמנו וגם את הבית. ואחת המטרות שלי מול מס רכוש היה שהבית יהיה ממוגן, בזכוכיות מחוסמות, בתריסים עם צירים מפלדה, בדלת פלדה, והם לא הצליחו להיכנס. פשוט לא הצליחו. שמעת אותם? מנסים? ברור, הם שרפו את כל מסביב לבית, כדי שנחנק שם בתוך הבית. הם שרפו הכל, וירו
צרורות מטורפות. זה פשוט היה נורא. ויש לנו אוסף של אבנים והן מאוד מיוחדות בכניסה לבית, אז כל הזמן הם זרקו את האבנים כדי שהדלת תתפוצץ או תיפתח או... כלום, לא נפתח. אני חושבת שאחת החוויות הקשות זה כל ההודעות האלה שאנחנו מקבלים, שזה נרצח וזה נרצח, ועכשיו גם נכנסו לבית של גולדשטיין, אביב קוץ, משפחות עם ילדים, 3 ילדים, נסיכי הארץ, מלכי הארץ, פשוט נרצחו בדם קר. ילדים שנלקחו ונחטפו. פשוט אין מילים. אין מילים לתאר את הפוגרום הזה, את השואה הזאת. מזעזע. ואחד הדברים שככה חווינו בשעות שישבנו, כמובן שבאיזשהו שלב חגי היה קצת שקט, יצא, הביא לנו קצת מים, בייגלה כזה, לא שאכלנו, לא יכולנו לאכול, לא יכולנו את החוויה של מה יקרה עוד דקה, עוד דקה, עוד פעם שומעים יריות, עוד פעם הם מסביב לבית, עוד פעם שומעים אותם, אומרים אללהו אכבר, עוד פעם מין תחושה של חוויית מוות, שאוטוטו זה קורה. פחד, פחד, פחד אימים. זאת אומרת, את מרגישה שזהו שהם... תארי לי רגע מה את מרגישה ברגע הזה, כשאת שומעת את הצעקות. אני יכולה, אמרתי, ההרגשה היא הרגשת פחד. הרגשה שאוטוטו זה קורה גם לנו. כי ידענו כבר שנרצחו החברים שלנו, וידענו שכבר גם במקומות, בשכונות אחרות, ידענו על הדור צעיר כבר, שמשפחות מנסים להביא את הילדים שלהם מהדור צעיר ולא מצליחים. יש לנו חבר גם באזור איפה שאנחנו גרים, שניסה להביא את הבת שלו מהדור צעיר. ריססו אותו. הוא ניצל כמובן, אבל הוא לא הצליח להביא את הבת שלו, והיא נרצחה. כל הילדים, ילדים בני 18 עד 22 שגרים בדור צעיר, או חטופים או נרצחים. מזעזע. ספרי לי מה קורה בין ארבעתכם בממ"ד. מה האווירה, איך אתם... שלושתנו. היינו 3, חגי ו... בעצם ניר לא היה איתכם. ניר לא היה, כי הוא יצא לריצה, וסיפרתי לך שהוא הסתתר ב... אז באמת גם על זה את יכולה לפרט. זאת אומרת, הוא לא איתכם. תראי, רות, אחות של חגי, גדולה ממנו, חגי בן 64, ורות גדולה ממנו ב6 שנים. וקודם כל, עוד לא היינו בלחשוב על שהוא בעצם הציל אותה. זה עוד לא היה במקום הזה, זה היה במקום שאנחנו כל הזמן דאגנו, גם יש לי ילדים שגרים בסביבה שלנו. יש לי ילדה נשואה עם 3 ילדים שגרה בקיבוץ ארז. יש לי ילד נשוי שגר בקיבוץ נירם עם 4 ילדים. אז גם כל הדאגה הזאת, לשלוח להם וואטסאפים, והם מאוד דאגו גם לנו. הם ידעו מה קרה אצלנו. הם הצליחו בזוועות 1, 2 להתפנות מהקיבוצים שלהם, שזה גם על הגדר. ואנחנו היינו תקועים בממ"ד, אז היה חשוב להם לשמוע מה קורה איתנו. רוב הזמן התעסקנו בלדבר בוואטסאפ. מה קורה, באיזשהו שלב, בזוועות 2, הייתה הפסקת חשמל, משהו כמו 3-4 שעות, אני חושבת. והיינו מנותקים. אז הם לא יכלו לתקשר איתנו. היו רגעים לא פשוטים, גם עבורם וגם עבורנו, שאנחנו לא מצליחים לקבל מידע וגם לא מצליחים לשמוע מה קורה בחוץ. כשבחוץ כל הזמן, יריות ופיצוצים ונורא. כל הזמן.
זה לא נגמר. זה כל השעות שישבנו בממ"ד, מ-7 ועד 2 לפנות בוקר, כל הזמן זה היה. הם כנראה הגיעו גם בהמוניהם, ואנחנו יודעים את זה היום, כשאנחנו מנתחים את האירוע, אז ברור לנו שהם נכנסו בכוחות מאוד מאוד גדולים. וכל הזמן השאלות שאלו, איפה הצבא? מי מגן עלינו? מי שומר עלינו? איפה אנחנו? עכשיו הצבא יגיע, עכשיו זה... הגאווה שהייתה לנו על הקטע הזה, שאוטוטו הצבא יגיע, יהיה בסדר, מה אנחנו... לא הייתה תחושה כזאת. הפעם הראשונה שאנחנו שומעים דפיקות בדלת חזקות, זה היה ב-10 בלילה, שדפקו ואמרו צבא, צבא, אנחנו הצבא, ואז חגי אמר, אנחנו לא פותחים את הדלת עד שאנחנו לא מבררים לחלוטין שאכן באמת זה צבא, ואז הוא חקר אותם, מאיזה גדוד אתם, באיזה יחידה אתם, איך קוראים לכם, מה המספר האישי שלכם. כשהוא הבין כבר שגם הוא איש צבא לשעבר, אז הוא יודע מה לשאול. כשהבנו שזה זה, אז פתחנו את הדלת, ובאמת זה היה רגע שיכולנו ככה קצת לנשום לרווחה. אמרו לנו שהמצב עדיין מאוד מאוד מתוח, ושהם באו להגיד לנו שהם פה ושהם שומרים עלינו. ושניכנס לממ"ד, שניקח לנו דברים לממ"ד, ושהם יחזרו להוציא אותנו. הפעם הבאה שהם חזרו זה היה ב-2 לפנות בוקר, ומ-10 עד 2 כבר היו עוד הרבה אירועים אחרים שקרו. רצח של עוד אנשים ועוד חברים ועוד ועוד ועוד. בכפר עזה נרצחו 60 אנשים, 60 חברים, ילדים, נערים. כל הזמן הזה יש לך סוללה? את מצליחה להיות עם הטלפון? כן, אנחנו יושבים בממ"ד, יש לנו חשמל. אוקיי. אנחנו לא... כל הזמן נטענו את הפלאפון, רק בשעות שלא היה חשמל, אבל הטלפון היה טעון, אבל ברגע כשחזר החשמל, אז כבר, את יודעת, מלא הודעות התחילו להיכנס, ופתאום התחלנו להבין שהילדים כבר יצאו מארז ומנירם, ושאנחנו בסדר, ושבאמת כבר היה לנו שקט, רוגע, שהם בסדר. והיה חשוב להם לדעת מה קורה איתנו, והם היו, יש לי בת שמאוד מאוד דאגה לנו ממש, וגם הבן שלנו, וכל המשפחה, פשוט, וחברים, לא הפסיקו לשאול. בדקה היו נכנסים קרוב ל-20 וואטסאפים. היינו עסוקים בזה, בלענות להם שאנחנו בסדר, ושנכון, אנחנו בחרדה, אבל אנחנו בסדר. אנשים דאגו לנו בטירוף, בטירוף. ב-2 לפנות בוקר, כשבאו לחלץ אותנו, אמרו לנו שאנחנו צריכים ללכת ברגל מהאזור שבו אנחנו גרים, ועד תחנת הדלק שנמצאת בכניסה לקיבוץ, זה בערך משהו כמו 2 קילומטר, משהו כזה. משנייה עצור אותך לפני. תוך כדי יש לך אולי חלון בממ"ד? מצליחה להבין מה קורה? אנחנו לא יכולים, החלון הוא חלון ברזל, אי אפשר לפתוח אותו. זאת אומרת, את 2 בלילה לא יודעת בכלל מה קורה בחוץ, חוץ מלשמוע. כן. וכשאת יוצאת חוצה, תארי לי מה את רואה סביבך. כשיצאנו כבר ב-10, ראינו מה קרה. קודם כל, בית מרוסס. ובגלל שיש לנו זכוכיות מחוסמות, אז אין התנפצות של הזכוכיות. אז כל הכדורים והיירוטים חדרו פנימה לתוך הבית, הכל מרוסס. הבית, בגלל שהם לא הצליחו להיכנס לבית, כמו במקומות אחרים, אז לא היה הרס מוחלט. אבל ב-2 כשיצאנו, כבר כל האזור של החדר שינה היה פיצוץ מאוד גדול, ובעצם הייתה שריפה שם, מאוד גדולה. אז כל האזור, כל האגף הזה נשרף. וזאת החוויה האחרונה, מה שאנחנו רואים ויוצאים מהבית. בית פרוץ, פתוח. החוויה הכי קשה הייתה היציאה מהבית. שאנחנו פוגשים את האנשים שנשארו.
אנשים מבוגרים, ילדים, הגלולים עם ילדים, הולכים ברגל, גופות מפוזרות סביבנו. זאת הייתה חוויה מאוד, מאוד לא פשוטה. מגיעים לתחנת דלק, עוד לא נושמים לרווחה, כי כל הצבע האדום ללא הפסקה, ללא הפסקה. ומחליטים לקחת אותנו לקיבוץ סעד, שזה קיבוץ שכן שלנו, ממש קיבוץ מולנו, שלמזלם הגדול לא התרחש שם שום דבר, ולא הייתה חדירה שם. והיינו שם שעה, ישבנו שם במועדון שלהם שהוא ממוגן. אני חושבת שעוד לא הבנו מה קרה לנו. עוד לא היינו הסתכלנו שאנחנו חיים, זה מה שבעצם החוויה של ניצלנו. ומסעד לקחו אותנו לנתיבות. אני חושבת שכל הקטע הזה לקח, זה הרי 10 דקות להגיע מכפר עזה לנתיבות. 3 שעות לקח להגיע לשם. עלינו על משאיות צבאיות. תדמיינו לכם את המשאיות הפתוחות, שצריך לעלות עלייה כזאת עם הגלולים ועם ילדים ועם מבוגרים, מטורף. וככה הגענו לנתיבות, לאולם ספורט. מה את רואה בדרך? כבר לא, אני לא רואה כלום. כבר היינו במצב שבאמת היינו מאוד עייפים, מותשים. וכשהגענו לנתיבות כבר גילינו הרבה דברים. חברים שנשארו כבר התחילו לספר על מה שהם חוו בחוויה שלהם, ופחות דיברו. אני חושבת שהיה שקט, הייתה דממת אלחוט. נכנסנו כולנו, נשכבנו על מזרונים, סידרו לנו מזרונים, נשכבנו על מזרונים ונשמנו עמוק. אני חושבת שזה היה רגע של שחרור אוויר. היה רגע באמת, ואז באמת התקשרנו למשפחה, וחלק הגיעו לכאן, ישר לפה, ואנחנו נסענו לראות את הילדים שחיכו לנו בקיבוץ בחן. כמובן עם הנכדים, יש לי 7 נכדים, מקסימים. היה מאוד מרגש, ממש. זהו, בתחושה שכולם בסדר ואנחנו בסדר. אבל האובדן הוא מאוד מאוד גדול. אנשים מאוד חשובים, מאוד יקרים לנו. חברים. לא פשוט. אובדן לא פשוט. בחוויה שלי אני עוד לא מצליחה לעכל את הפרידה מהאנשים. הם כאילו נמצאים איתנו פה. זה עדיין לא קל. אני חושבת שכפר עזה, בזכות החוסן שלו, גם הכלכלי, גם הקהילתי וגם החברתי, הוא קיבוץ שקלט בשנים האחרונות קרוב בין 90 ל-100 משפחות צעירות. קיבוץ שפרח ילדים, בני הקיבוץ של חברים שחזרו לחיות בקיבוץ. עושר חברתי מדהים. מדהים. ואני אומרת שהרעידת האדמה הזאת יצרה לנו משהו שאנחנו לא יודעים איך נתמודד איתו. גם ברמה האמוציונלית, הנפשית. למרות שאנחנו עושים הכל עכשיו כדי להסתכל על ההווה שלנו ועל העתיד, ולהגיד לעצמנו שאנחנו צריכים לחזור הביתה, לבנות את הבית שלנו מחדש. אני אומרת את זה, אבל זה לא קל. זה לא קל.
יש לנו דרך ארוכה. רצופה בהרבה כאב ואתגרים לא פשוטים, ולאסוף את האנשים ולייצר את האמון, קודם כל לייצר מנהיגות שתחזיר את האמון, אבל המנהיגות למעלה, שיושבת למעלה, לא מייצרת לנו את זה. אז אנחנו צריכים לחשוב על עצמנו, ואנחנו מתחילים לדבר על זה ברמה של ההנהגה שלנו. כעת אנחנו נמצאים במצב שאנחנו חושבים על ההווה. פה יהיה בעצם המוקד, שפיים יהיה המוקד שבו אנחנו מרכזים את הפעילות החינוכית, פעילות הרווחה והתמיכה הפסיכולוגית. אתמול הסדרנו את כל המעבר של כל מערכת הנהלת חשבונות, ההנהלה והמזכירות שלנו פה. אז פה בעצם יהיה המוקד של המערכת של הקיבוץ. ואנחנו עוד נצטרך לאסוף את כולם לסביבה הזאת, לעוטף הזה שנקרא שפיים, ולהודות בתודה גדולה לעם המדהים שלנו. על כל מה שהם, על כל החיבוק והתמיכה. הגענו לכאן עם תיק, תיק כזה, תיק עם ארנק, ויש כאלה גם עם זה לא הגיעו. מה, הכל. חיכה לנו פה הכל. באמת, אין מילים. אין מילים. אני יכולה לציין גם, בגלל שאני קצת הרבה מעורבת במה שקורה, ומסייעת ועוזרת, שלפני יומיים נפגשנו עם המנהל של המלון, ולהסדיר כל מיני דברים שקשורים למחויבות שלנו כלפי המערכת ולמחויבות שלהם כלפינו. המדינה עוד לא העבירה שקל אחד למלון שמחזיק אותנו כבר פה חודש. פשוט, אני לא יודעת איפה הם נמצאים. אין לי מושג. אני מקווה שאנחנו, עם העם המדהים הזה שאנחנו חיים איתו, והיכולת של כולם לחבק אותנו, ואני אומרת שוב, אנחנו לא מסכנים. אנחנו לא מסכנים, אנחנו אנשים חזקים, אנחנו אנשים שיכולים באמת לצאת מהמשבר הזה. איך אני לא יודעת, אבל התמיכות והסיוע שאנחנו מקבלים מכל מיני ארגונים ומכל מיני מוסדות וחברות במדינה, מסייעים לנו באמת לעשות את המהלכים בחשיבה נכונה, בהתארגנות נכונה, אבל זה ייקח זמן. אנחנו צריכים הרבה אורך רוח, וקודם כל באמת לאחד את הקהילה שלנו ולנסות לראות איך אנחנו מתגבשים מחדש ומייצרים את הקיבוץ שהיה לנו פעם לפני השביעי לאוקטובר. אבל זה חלום שאני מאוד מקווה שהוא יתגשם. אני אומרת את הדברים, אבל יש פה הרבה תחושות קשות מאוד, מאוד מאוד קשות. אנשים מדברים על זה או עזה או כפר עזה, אמירות לא פשוטות. מה שהם עשו לנו, אנחנו לא מסוגלים לעשות. זאת שואה, זה פוגרום. אבל מה שברור, שהדברים צריכים להיות ברורים. הגבולות צריכות להיות. בשנת 2023, לחוות במדינת ישראל שואה כזאת, זה משהו שלא נתפס. לא נתפס. זהו. מאוד. מאוד גדול. בעיקר על מה שהיה לפני. שהמנהיגות שלנו מתעסקת
מי יותר חזק, הדתיים, החילוניים, הקיבוצניקים, הטייסים, בזה עסקנו. שכחנו את הביטחון שאנחנו צריכים להקנות לעצמנו. שכחנו הרבה דברים, והמנהיגות שלנו, מנהיגות כושלת. הכעס שלי נמצא שם. שם נמצא הכעס שלי. ואני חושבת שכל המנהיגים צריכים לשים את המפתחות וללכת הביתה. להגיד, נכשלנו. הנה המפתחות, אנחנו לא, כשלנו. רצחו לנו ביומיים 1,500 אנשים. חיילים, ילדים, משפחות. ועוד חטופים, עוד 200 שיושבים שם בעזה. הלב שלנו נקרע. ראית מישהו מהממשלה מבקר במקומות שנמצאים המפונים? ראית מישהו מהממשלה, חבר כנסת, מלווה לוויות של משפחות שלמות, 4 ארונות עומדות וקוברים 4 מאותה משפחה ביחד? מישהו בא? מישהו אמר משהו? מישהו עמד בתקשורת ואמר, סליחה, אנחנו משתתפים בצערכם. כלום. כלום. שקט, דממה. דממת הלכות. עוד מעט אנחנו נתעורר. יירגע, אנחנו נתעורר, נחזור. שמירי רגב תגיד את הסיסמאות שלה עוד פעם. נורא. שם הכעס שלי. זה הכעס הכי גדול שלי. מה שלום ניר? בעצם לא הזכרת אותך. ניר בסדר, ניר ורות בסדר גמור, הם פה איתנו. הוא הסתתר קרוב ל4 שעות במטע בננות שם ליד מפלסים וחילצו אותו חבר'ה ממפלסים. הוא חיכה לנו כשהגענו לקיבוץ בחן, שם בעצם הבן של רות וניר גר, נשוי עם 3 ילדים, אז הם חיכו לנו שם, ניר חיכה לנו שם עם הילדים שלנו גם. וכשהגענו, כמו שאמרתי, הייתה התרגשות מאוד גדולה לראות את כולם ולדעת שאנחנו בסדר. זהו, וגם אני וגם חגי באמת מרגישים, כל יום אנחנו נזכרים במשהו. באים אלינו המון חברים לבקר ושואלים אותנו הרבה שאלות, ואחת השאלות שנשאלו, מה דיברתם בכל השעות שהייתם בממ"ד? אני אפילו לא זוכרת, אני מנסה להיזכר, ולאט לאט אני נזכרת בעוד ועוד דברים, ואני אומרת, עסקנו בלשלוח הודעות, בלהגיד שאנחנו בסדר, ובאמת אחד החברים שבא אומר לי, בואי תראי איזו הודעה שלחת לי, ב-12 בלילה. הוא שאל אותי, אילנה, מה שלומכם? האם אתם בסדר? אז כתבתי לו, אנחנו במצוקה, ובאמת יש אירוע מאוד קשה, אבל אנחנו בסדר. הוא אומר לי, עם כל זה, תראי את האופטימיות שלך, אנחנו בסדר. אז אני אומרת, שמישהו שואל שאלה כזאת, מה דיברתם 20 שעות בממ"ד, אז באמת מנסים להיזכר בהמון המון קטעים. כמו שאני אומרת לך, גי, אתה פשוט היית גיבור. אתה יצאת להביא את אחותך, שהייתה תופת בחוץ. ואני יושבת 7 דקות בממ"ד ומתפללת ואומרת, תחזרו כבר, תחזרו. ומתקשרת ליואב, לבעל שלי, ים הבת שלי, ואני אומרת לו, חגי הוא לא חזר, ואני לא יודעת מה קורה. הוא אומר לי, אילנה, תנשמי עמוק, הוא בסדר, הוא יחזור, הוא לא עונה לי, אבל הוא יחזור. ותוך כדי זה, את יודעת, את שומעת את היריות, ואת אומרת, אולי הוא נהרג, אולי רות נהרגה, אולי... ופתאום הם באמת הופיעו, בהרגשה זה באמת מעשה אמיץ, ואני אומרת לו, אתה פשוט גיבור. אז הוא אומר לי, תפסיקי להגיד לי שאני גיבור. אני אומרת לו, אתה גיבור, אתה פשוט גיבור. לא הרבה אנשים היו עושים את זה. לא היו יוצאים החוצה והוא ידע מה הולך. הוא איש צבא לשעבר, והוא גם שירת המון שנים גם בצבא אחרי. אז יש הרבה רגעים שאנחנו
מפרגנים אחד לשני. ובאמת החשיבות של הערך, של היחד, של השותפות, הזוגיות, החברות, עולה פי 100, שזה באמת מתנה. את יודעת, אני גם חושבת על כמה מזל היה שניגנת את הבית שלך, שבכלל לא יכלו להיכנס, וכמה מזל היה לך כשהיה לך בכלל חשמל בממ"ד. זאת אומרת, זה גם דברים ששמעתי שבכלל אנשים היו בלי טלפונים, אנשים נכון. שחזרו אליהם הביתה. נכון. נכון, אנשים היו כאלה שנכנסו לממ"ד וחשבו שהם יצאו עוד 5 דקות. אז לא היה להם פלאפון, ולא היה להם תאורת חירום, ולא היה להם מים, גם לנו לא היה. אני, בגלל שיצאתי החוצה עם ג'ולו, עם הכלב, אז היה לי את הפלאפון בכיס. וחגי יצא מהממ"ד באיזה רגע שהוא חשב שיש שקט, הביא לנו תאורת חירום, הביא לנו מים, הוא יצא מדי פעם כזה, הוא לא נתן לנו לצאת כמובן. וכמו שאמרתי לך, ב10 בלילה, תראי לך אחרי כל כך הרבה שעות, לצאת מהממ"ד, מהמקום, הממ"ד הוא לא 3 על 2.5 מטר, זה לא... החדר הזה הוא חדר עבודה שלנו. גם אני וגם חגי עצמאים ועובדים הרבה בבית. וזה חדר עבודה, אז היו לנו 2 כיסאות משרדיים, בלי ספה, בלי כלום. אז ישבנו רוב הזמן על הכיסאות או על הרצפה. וכשנכנסו החיילים ב10 בלילה, אז הכנסנו מזרונים לממ"ד, כדי שנוכל אולי ככה קצת לנוח ולהירדם קצת. אבל הרבה רגעים של מתח ופחד. יש גם את הרגע הזה שהחיילים מגיעים, ואז את מבינה שבעצם את לא יכולה כרגע להיחלץ. כן. להישאר. זו הייתה לי אכזבה מאוד גדולה, ושאלתי אותם, אז למה אתם לא מוצאים? עדיין אי אפשר, עדיין אי אפשר. הם מאוד ניסו, הם היו מקסימים. זה חבר'ה, כמו שאומרים, מלכי הארץ, הם היו מקסימים. ניסו מאוד להרגיע אותנו, מאוד מאוד להרגיע אותנו. והכל יהיה בסדר, ואנחנו נבוא לקחת אתכם. תתאזרו בסבלנות, עוד מעט אנחנו נבוא, עוד מעט. אל תדאגו, הכל יהיה בסדר. הם היו מאוד אמפתיים וניסו לתת לנו הרגשה טובה. אז מה שלומך היום? אני חושבת שאתמול זו הייתה פעם הראשונה שהייתה לי שיחה עם פסיכולוג. פעם ראשונה. ואני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל כששואלים אותי מה שלומך, קודם כל אני מרגישה הרבה יותר טוב ממה שהרגשתי שהגעתי הנה. אבל עדיין יש לי חור בלב. קשה לי, האובדן הזה קשה לי. העצב הזה. כל פעם עולים לי דמויות של חברים ואנשים שלא נראה אותם יותר. אני בסדר. אני מרגישה שאני צריכה להיות חזקה גם בשביל הילדים שלי, בשביל הנכדים שלי. בחיי חוויתי גם פרידה, הייתי בת 15 כשאח שלי נהרג במלחמת יום כיפור. חוויתי את החוויה של האובדן וראיתי הורים אבלים. כמה קשה להיות הורה של משפחה שכולה. זה לא פשוט. ואני זוכרת את הרגעים אני אומרת שוב, הייתי בגיל ההתבגרות, ואני כל הזמן ברקע היו מדברים עם ההורים שלי, יש לכם עוד ילדים, היינו 5 ילדים, יש לכם עוד ילדים, ויהיו לכם נכדים, והכל יהיה בסדר, ואתם תראו, ותחוו את החוויה של הזיכרון, ותזכרו תמיד, זה כל הזמן נמצא לי בראש. וראיתי איך ההורים שלי התמודדו עם זה, וחיבקו אותנו,
וגידלו אותנו, והעניקו לנו המון אהבה וחום. ואני רוצה להיות שם. אני לא יודעת אם יש לי את הכוחות עדיין, אבל אני רוצה לאסוף את עצמי ולהיות שם. לתת כוח לילדים שלי ולנכדים שלי. שידעו שיש להם תקווה. שם אני רוצה להיות. אני עוד לא שם. לאט לאט. יש לך מסר, מי שיראה את זה? משהו שחשוב לך להגיד בעקבות כל החוויה הזאת? אני רוצה שכל העולם ידע מה שאנחנו עברנו. אני רוצה שהעולם יראה, ויראה את המראות האמיתיות, ויראה תמונות, ויקשיב לסיפורים ולאנשים, שידעו שהארגונים האלה, צריך לחסל אותם. לחסל אותם, נקודה. זה המסר שלי. המסר שלי שכולם ידעו שבשנת 2023, בשנות ה-2000, מה קרה במדינת ישראל. וזה יקרה במדינות אחרות אם לא יטפלו בזה. זה לא יקרה רק בישראל. זה יקרה בלונדון, וזה יקרה בארצות הברית, וזה יקרה בטורקיה, זה יקרה בכל המקומות. אם לא יטפלו בזה, זה ימשיך לקרות. כי ארגונים שהמטרה שלהם היא רוע, וזה מה שהם יעשו. אין להם אלוהים. חלק מהאנשים אמרו מצאו בתוך הרכבים שלהם סמים ומזרקים מי זה מעניין בכלל? בשביל זה אני צריכה לעשות להם הנחה? מחנכים אותם לקחת סמים כדי שהם אולי לטשטש להם קצת את מה שהם הולכים לעשות. אבל הרוע מתחיל מלחסל את מי שמתנגד להם. אז היום זה ישראל, מחר זה ארגונים אחרים. ולכן המסר צריך להיות שכל העולם ידע. תתעוררו, בקיצור, תתעוררו. כדאי שתתעוררו. יש לך עוד משהו להוסיף? לא, תודה רבה, אילן. להודות לכם. תודה לך. תודה לכם.